שלום לטל שטיין ושושי אופיר. אז אפשר. שלום וברכה ובוקר טוב. כן, בוקר מצוין. בטח שאפשר לבוא עם האף אדום. זהו, אפשר, איפה קניתן, איפה רכשתן את המסכה הזאת עם האף אדום? גם אני רוצה. את המסכה, אנחנו בכלל מאוד אוהבות לרכוש דברים פה מהבית חולים שלנו. הופה, הופה, נפלה אוזניה. הופה, לא, אוי, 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 השידור חי ככה. ככה זה, יש המון תקלות לליצנים, אנחנו מאוד אוהבות את התקלות. אז תראו, עכשיו אני רואה סרטון שלכם מתוך מחלקת קורונה עם כל הציוד הזה שהוא גם ככה מאמיס, אבל לא ויתרתם על הכובע והאף האדום, אפילו שהציוד מקשה עליכם. לעולם, בטח, אנחנו בחיים לא מבטאות על האף האדום. כן, האף האדום, כשאנחנו נכנסות עם האף האדום, אז הם יודעים לזהות שאנחנו ליצניות עם כל הקישוטים, שאנחנו משהו אחר משאר אנשי הצוות. ככה, זה סימן העיקר שלנו. תגידו. בחוץ למחלקת קורונה וגם בעיקר בתוך המחלקה. תגידו, שושי, אני רוצה לקחת אותך למקום, אתם מנסות להצחיק ואנחנו רואים את זה, אבל אנחנו שומעים מה קורה במחלקות הקורונה. אנשים שלא מצליחים לנשום, אנשים מורדמים, אנשים מונשמים. איך אתן מתמודדות עם זה? מה אתן רואות שם? באופן כללי, בליצנות הרפואית, אנחנו מתמקדות, מחפשות מה כן טוב, מה כן עובד, במה הם כן טובים, מה הם כן מצליחים לעשות, ומתחברים לזה כדי בעצם להגדיל מאוד את החלק הזה של האדם. כי אדם הוא לא רק חולה, יש בו גם חלק בריא. אז אנחנו מנסות להתמקד בבריא ולהגדיל את החלק הזה. אז אנחנו לא רק רואות את המונשמים, את הקושי, את המחלה. אנחנו רואות את האנשים, את הצחוק שלהם, את החיוך שלהם, את הסיפורים. את בית מלון שהם נמצאים, את כל מה שהם מקבלים פה. כן, אנחנו מבקשים מהם לדרג את בית המלון שהם נמצאים בו, מקבלים הרבה מאוד 5 כוכבים, הצוות מקבל 1,000,000 כוכבים. נכון. זה מה שאנחנו רואים. תגידו, איזה תגובות אתן מקבלות שם? לרוב אנחנו, התגובות הן טובות. אנשים הרבה מהם מופתעים לראות אותנו שמה, אז יש הפתעה ויש שמחה מאוד מאוד גדולה, ואני מרגישה שיש תודה מאוד גדולה לזה שאנחנו נכנסות ונמצאות ממש איתם בתוך מחלקת קורונה. זה לא מובן מאליו להם, אולי לנו כן, כחלק מהתפקיד שלנו, אבל התגובות הן מאוד חמות, מאוד אוהבות, אני מרגישה שהן שותים אותנו לפעמים, ממש רוצים שאנחנו נישאר ולא נלך משם. רוצה להוסיף משהו? אני רוצה להוסיף שאנחנו פוגשים את המטופלים, אנחנו מחברים קצת את העולם בחוץ והעולם בפנים, וזה נותן להם תחושה מאוד טובה, זה סוג של חבר לדרך שאנחנו באות, והם מאוד מאוד שמחים. כן, תגידו, אתם מכירות בתי חולים, ואתם מכירות מחלקות לא פשוטות, המחלקות האלה, מחלקות הקורונה, הן יותר עצובות ממה שאתם מכירים בדרך כלל? יש הרבה יותר בדידות במחלקת הקורונה, יש גם פחד, ממש פחד מוות רואים בעיניים של אנשים, ואין מבקרים, כמעט אין מבקרים, הם ממש לבד, הם לא יודעים לאן זה התפתח, הם פתאום רואים ששכן שלהם, שהיה ממש בסדר בבוקר, פתאום בערב הוא נעלם, אז יש פחד מאוד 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 גדול. טוב, לפחות אתן עושות להם מעלות קצת חיוך על הפנים. בוא נראה איזה קטע ביחד. לא, אתם תעשו לנו איזשהו קטע ביחד אולי. בטח שאנחנו נעשה לך איזשהו קטע. כל הערב עבדנו על זה. בלילה. והנה בא הקטע, 3, 4, ו... טננה, פדה, פוריה. טננה, פדה, פדה. ננה, פדה, פוריה, פוריה, פוריה. טננה, טננה. טוב, אנחנו פה חייכנו, אנחנו חייכנו לגמרי. טל ושושי, תודה רבה. תמשיכו לעשות את מה שאתן עושות, כי זה באמת משהו כל כך חיובי. תודה. רבה, רבה, רבה.